שלום וברכה, נדבר היום על מצוות שופר. נוהגים בחלק מהקהילות שהבעל תוקע לובש קיטל כשהוא תוקע בשופר. בשופר עצמו יש כמה רובדים. שאלו פעם את האור החיים הקדוש, האם בתורה יש 4 רובדים שנקרא פרדס, פשט רמז דרוש וסוד, או האם יש 70 פנים לתורה. אז הוא אומר שבאמת יש 70 רובדים בפשט, 70 ברמז, 70 בדרוש, 70 בסוד. אז גם בשופר יש כמה וכמה רובדים, אז נתחיל לבאר את העניין. אז הפשט של המילה שופר, כמו שאדמו"ר הזקן מסביר, זה לשון שפורפרת, כי היא בנויה בעצם מצד לצד. זה הפשט של המילה שופר. יש עוד רמז במילה שופר, לשון שפרו מעשיכם. רמז נוסף בעניין של שופר, זה מה שכתוב במדרש לגבי האלוה של יצחק. שהיה ויכוח בין ישמעאל ליצחק, ישראל אמר שהוא עשה ברית מילה בגיל 13, והוא מתוך תודעה הקריב את עצמו לשם. וליצחק הוא אמר שאתה בגיל 8 ימים בכלל היה לך בחירה. אז יצחק אמר שאם השם היה מבקש את כל גופי להקריב לשם על המזבח, הייתי עושה את זה. השטן שמע את זה ואמר לקדוש ברוך הוא, נו, נראה שיצחק מקיים מה שהוא אמר. ואז השם ציווה על אברהם את הסיפור של עקדת יצחק. זה מה שאומר המדרש. על פי סוד יש כמה רובדים מעניינים. למשל, כל האותיות של המילה שופר רומזות לשם השם. שם השם זה י' כו', זה 26. אז כשכותבים שין של המילה שופר, כותבים ו', ככה הסופר סתם כותב בספר תורה, הוא כותב ו', ופעמיים י', ואז הוא מחבר אותם למטה. אז ו' זה 6, כל י' זה 10, פעמיים י' זה 20, אז ו' בנויה בעצם מ-26. זה השין של המילה שופר. ו' של המילה שופר רומזת לו' של שם השם, לשון המשכה של אור מלמעלה למטה. פ' סופר סתם כותב כ', ובפנים מלמעלה ו' הפוכה. אז כ' זה 20, ו' זה 6, זה גם 26. וגם רש שכותבים את שם אלוקים בריבוע, זאת אומרת, כמו שכותבים נחמן נאומן, אז ככה כותבים א', א' למד, א' למד ה' וכו' וכו'. אז שמחברים את כל המספרים, 86 ועוד 46 ועוד 36, ואז יוצא כל המספרים ביחד 200. יש עוד רמז יפה, איך שהמילה אלוקים שווה גם 300 של שופר, שפע לשין, שכותבים את האלוקים כל אות כמילה. אז א', א' למד פ' שזה 111, וככה את כל הלמד זה למד ממדלת שיוצא 47 וכו'. אז גם אם חשבים את כל המספר של המילה אלוקים, שאת כל אות עם המילוי שלה, אז יוצא 300 שין. יוצא ששין בעצם רומזת מצד אחד לשם הוויה, שזה ו' עם פעמיים י' בצורה החיצונית שלה, מצד שני בגימטריה שלה היא רומזת לשם אלוקים. וזה בעצם עניין של שופר, להמתיק את בחינת גבורות שזה שם אלוקים, להפוך אותם לחסדים שזה שם הוויה. זה על פי סוד. בתערוכת שופרות של ילדים, הראיתי לילדים שבעצם מכל סוגי שופרות אפשר לבנות את המילה שופר. כי שין זה שופר אחד גדול ושתיים קטנים, וו' זה שופר בצורת ו', ויש גם שופרות בצורת רש. למשל זה שופר שיכול לדמות לצורת רש. אז גם ברמז אפשר לראות את העניין של שהמילה שופר רומזת גם בעצמה בצורה החיצונית שלה לסוגי שופרות. אז בכל מקרה עניין השופר זה רגש הלב, שהוא למעלה משכל ולמעלה מרגש, כי דיבור זה להלביש חוכמה במילים. או להלביש רגש במילים. אבל שופר זה קול פשוט של עצם הלב,
שהוא מתחבר לעצם מציאות האלוקות, וזה העניין של תשובה, שאומרת אור חדש מלמעלה, לתקן את המציאות. אז בשופר יש שתי בחינות. יש מלמטה למעלה, שאנחנו מתפללים לשם, ויש את האור של החסד שנשפע אחר כך מלמעלה למטה. נדגים רק את הסוגי תקיעות, יש 3 סוגי תקיעות. תקיעה זה קו אחד ארוך, שבתש"ת הוא צריך להיות 4 שניות, ובתש"ת ארת לפחות 2 שניות. שברים זה 3 פעימות. ותרועה זה לפחות 9 פעימות. שכתיבת וחתימה טובה, בשנה טובה ומתוקה, ושיהיה בעזרת השם תקע בשופר גדול, קבץ גדולתנו מ4 כנפות הארץ לארצנו. שנה טובה.